אזרחי ישראל היקרים, מאז היוודע דבר חטיפת בנינו נדרך עם ישראל בציפייה, בתפילה ובאחדות גדולה. בלב דואב ועין דומעת נתבשרנו אמש שהנורא מכל קרה. שוב נעץ האויב המר את ציפורניו בילדינו, ושלושת הנערים עלו בסערה השמיימה. ליבנו בשעה קשה זו עם המשפחות היקרות, ההורים, האחים והאחיות, הסבים והסבתות, הישיבות בהן למדו והקהילות בהן גדלו. זוהי שעת אמת, שעה הרת גורל, שעה בה עלינו לערוך בדק בית ולבחון את המשך דרכנו, ומה עלינו לעשות כעת. זה 20 שנה שאנו מוליכים עצמנו שולל, מרוממים את המתועבים שברוצחי ילדינו, הופכים אותם ממה שהם באמת, מארגוני טרור שפלים, לעם לגיטימי ומקובל בעולם. והנורא מכל, מודים אנו בפה מלא, כי ארץ ישראל וירושלים, ארצנו הקדושה, שבחסדי האל שבנו אליה לאחר 2000 שנות גלות ואמונה, פוגרומים ושואה, ציונות ותקומה, ארצנו זו, כך הכרזנו, שלהם היא. במחי לחיצת יד מתועבת עם ראש המרצחים, הפכנו עצמנו לכובשים בארצנו, לזרים במחורתנו, ואת הנשק החשוב מכל, את הצדק, הפקדנו ביד המתועבים שבמבקשי נפשנו. ריחמנו על אכזרים. עד היום אנו מספקים להם חשמל חינם, משאיות של מזומנים. 1 טריליון שקל הם עלו לנו מאז אותה לחיצת יד, וממשיכים לעלות. 1 טריליון שקל זה דירה לכל משפחה בישראל. 1 טריליון שקל זה פיתוח, שגשוג ופרנסה בכבוד. 1 טריליון שקל הם בריאות, חינוך, ביטחון פנים אמיתי. אבל אנו השקענו את כל השפע שנתן לנו אבינו שבשמיים ב-20 השנים האחרונות, בגדרות הפרדה, בטילים מתוחכמים נגד זבובים, טילים שבשעת האמת לעולם לא יספיקו, וכאמור, בשוחד ישיר למבקשי נפשנו, בכסף ובשווה כסף, ובלבד שנוכל להמשיך ולרמות את עצמנו. ריחמנו על האכזרים שבאויבינו, שכנענו את עצמנו ואת העולם שהצדק עמם, ובשחודם המפתח לשלומנו. ריחמנו על האכזרים, אך אל הרחמנים התאכזרנו. את אחינו, אוהבי הארץ וחלוציה, את הפנים הטובות והנאצלות בהם חזינו עכשיו בזמן החיפוש אחר בנינו החטופים. אותם הפכנו לאויבים, אויבי השלום כביכול. רדפנו אותם, גירשנו אותם. לא חמלנו. בלבלנו עצמנו לדעת. איבדנו את הצדק. איבדנו את ביטחוננו העצמי. הקבינט מתפזר בלי יכולת להחליט. מפציצים שדות ריקים, מלקקים את הפצעים שהולכים ומזדהמים, הולכים ומעמיקים, ובין לבין חוזרים לשגרה. אזרחי ישראל היקרים, שעת האמת הגיעה ואנו נדרשים להכריע. עלינו לשוב לעצמנו, אל זהותנו, אל ארצנו ואל אלוהינו. נשוב אל משמעות חיינו בארץ הזו ונשיב לחיקנו את הצדק. הדבר הראשון שעלינו לעשות ומיד הוא להפסיק את מצב הכיבוש ולהכיל את הריבונות הישראלית בכל ארצנו. צה"ל חייב לגרש מיד כל תושב שדבק בו רבב של טרור או תמיכה בטרור. תושבים שאינם מעורבים בפעילות או בתמיכה בטרור יוכלו לחתום על הצהרת נאמנות למדינת ישראל, מדינתו של העם היהודי, ולהמשיך ולחיות את חייהם בהשקט ובשלווה. אזרחים יקרים, מאז קום המדינה ועוד קודם לכן, אנו עדים לגלי עלייה שוברי קיפאון בערך בכל 20 שנה. תמיד מפתיעים אותנו גלי העלייה מחדש ומקפיצים את הציונות אל אופקים חדשים. בשנות ה-30 היו אלה היקים שהגיעו והביאו ברכה תרבותית וטכנולוגית. בשנות ה-50 היו אלה יהודי צפון אפריקה ויוצאי ארצות ערב שמהווים כיום כמחצית מאזרחי המדינה, ובלעדיהם לא הייתה לנו היום לא מדינה יהודית ולא מדינה בכלל. בשנות ה-70 היו אלה יהודי ברית המועצות שרעננו את הציונות שנשכחה והשאירו את תרבותנו. בשנות ה-90 היו אלה יהודי חבר העמים
שבאו בכדי לעבוד והפכו את ישראל לפלט טכנולוגי וכלכלי חסר תקדים. וגם אחינו יוצאי יהדות אתיופיה, שהביאו עמם אהבה תמימה וטובה לעם ולארץ, וגיוון תרבותי חשוב ומרתק. ועכשיו, נוכח הקריסה הכלכלית והתרבותית במערב ועליית האנטישמיות במזרח ובמערב כאחד, נוכח ההזדמנויות הכלכליות בישראל והשאיפה של כולנו לשמירת הזהות הלאומית, אנו עתידים לחזות בעשור הקרוב, בעזרת השם, בכ1.5 מיליון עולים חדשים, מאוקראינה וצרפת, מאנגליה ומארצות הברית, מכל העולם. סוף הגלות מתקרב והולך. מדינת היהודים הולכת להפוך למדינת כל היהודים. העולים הללו פוגשים כבר היום בישראל את הקהילה היחידה בעולם שמבחינה דמוגרפית צומחת במקום להתכווץ. ישראלים יקרים, אין בעל הנס מכיר בניסו, אמרו חכמינו, אנו חוזים בעינינו בהתגשמות דברי נביאנו, בהתרחשות היסטורית ניסית שאין כדוגמתה. ובמקביל, מעבר לגבול, כל מדינות הבובה שהקים הקולוניאליזם המערבי בתום מלחמת העולם הראשונה לבניו של ישמעאל, נמוגות לעינינו. והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, נאמר עליו. הביטו בסוריה, הביטו בעיראק. איזה פראי אדם מתקדמים לעברנו? האם עכשיו, כשכל השפע הגדול מוגש לנו על מגש של כסף, ניתן לפראי המדבר הללו אחיזה בלב ארצנו? נדחה את השלמת המפעל הציוני לעוד 2000 שנה? ההכרעה שעומדת לפנינו היא הכרעה בן גוריונית, ערב הקמת המדינה. עכשיו השעה להכריע, תקומה או קריסה, ניצחון או חלילה תבוסה. את העיר מודיעין שבשיפולי יהודה נשכפל לאורך הארץ כולה. מודיעין החדשה שבשיפולי גוש עציון תוקם מעל אזור קריית גת. מודיעין שבשיפולי גוש טלמונים מעל תל אביב. מודיעין שבשיפולי השומרון מעל השרון. מודיעין שבצפון השומרון מעל עפולה והצפון. ירושלים, עיר הקודש והמקדש, תהפוך למטרופולין מרכזי עם שדה תעופה בינלאומי בעטרות. קריית השלטון תועתק לעיר דוד. גם מעלה אדומים תשוכפל לאורך שיפולי ההר שממזרח, וגב ההר ייוחד לבנייה כפרית מרחק דקות אחדות מהערים הגדולות. לא נחזור על טעויות העבר. כל קרקעות הלאום יחולקו בהגרלה לזוגות הצעירים ולעולים החדשים. לכל יהודי יהיה מקום בארץ ישראל במחיר שווה לכל נפש, כי ארץ ישראל היא קודם כל של עם ישראל, עם ישראל, של כל פרט ופרט, ורק אחר כך של מדינת ישראל. לא תהיה יותר ספסרות של המדינה בקרקעות הלאום. נשוב ונקים בארצנו חברה צודקת, חופשית ותוססת, חברת חירות של אמת, חירות מתוך זהות. נשוב ונקים לעצמנו מדינה הנותנת משמעות לחיינו, לאור חזון החירות והצדק של נביאי ישראל. פה, בארץ חמדת אבות, תתגשמנה כל התקוות, אם רק נשוב ונאמין באלוהינו ועצמנו. אני יודע, יש מי שמפחד ממה יגידו אומות העולם. אילפו אותנו לחשוב שאנו חיים מידיהם. אין מה לפחד. מדינת ישראל עמדה בלחצים קשים מאלה, בזמנים קשים מאלה, ומתוך יכולות נמוכות בהרבה. אכן, קל זה לא הולך להיות. אבל בשעה קשה זו, צופים בנו הדורות הבאים, צופים ומצפים. האם זימן לנו אבינו שבשמיים את האתגר הזה סתם כך? אם זימן לנו אבינו שבשמיים את האתגר הזה כאן ועכשיו, סימן שאנו מסוגלים לעמוד בו. למען ילדינו, למען מדינתנו האחת והיחידה, נזכור עכשיו, יש לנו אלוהים. עמנו הצדק, ולכן ננצח.